הסיוע המשפטי הוא יחידה נבחרת של עורכי דין מנוסים, שתפקידם לייצג ברמה הגבוהה ביותר כל אדם במדינה הזכאי לכך, גם אם אין לו אפשרות לממן זאת. לפעמים קורה שתיק אחד משנה מציאות. אנטולי הגיע אלינו עם חובות של מאות אלפי שקלים. אדם שעבר משבר רפואי על סף פשיטת רגל שהכנסתו היחידה היא קצבת נחות. טענו שאי אפשר לגעת בקצבתו של אדם לגביית חובות. ביקשנו לקבוע לו צו תשלומים אפס. בית המשפט המחוזי דחה את הבקשה. זה היה מאכזב, אבל לא הרמנו ידיים. ערערנו לבית המשפט העליון, ולאחר דיונים ארוכים, שכנענו אותו להפוך את ההחלטה. הניצחון בתיק הוביל לתקדים הלכת לשצ'נקו, ששינה את המציאות לרבים המתקיימים מקצבת נחות. אפשר רק להגיד תודה שיש לנו זכות להיות חלק מהשינוי הזה.